האם נתניהו איש מסוכן? בוודאי שהוא איש מסוכן. מסוכן ביותר. אה, הוא משחית את כל מה שזז. זאת אומרת, תראו, דיברתם קודם על הכיבוש. אני רוצה להגיד משהו, כי זה מתקשר ממש למה שניר אומר. תראו, כדי להמשיך ולתחזק את הכיבוש או לשלוט על העם הפלסטיני, זה לא מספיק לדכא רק אותם. הרבה מאוד שנים זה הספיק, דרך אגב. זה הספיק לדכא אותם. היום, כדי לתחזק... את המערכת הזאת של הכיבוש, שהופכת להיות מערכת של אפרטהייד, אפשר לקרוא לה ככה. צריך לרסק את כל מי שמותח ביקורת על המדיניות הזאת, על מדיניות ההתאכלות. בתוך ההתחלות, ישראל וגם בחוץ לארץ. בתוך ישראל, בארץ. בעיקר בתוך ישראל. אז הוא מרסק את שומרי הסף, הוא פוגע בבית המשפט העליון, בתקשורת חופשית, בכל, בכל מה שזז כמעט, הייתי אומרת. וכמובן, הדבר הזה, שהוא משתף פעולה עם כל הריץ, עם כל רודן, את יודע, כל ה... אורבנים ובברזיל. גם במדינת ישראל ישנה אנטישמיות, אלא שכאן האנטישמיות היא במובן המילולי שלה, היא אנטי-ערביות. בוא נגיע לסיום תחזית פוליטית שלך, מה קורה בתשע באפריל? נתניהו עדיין ראש ממשלה, לא משתנה כלום? תראה, אני חושבת שהתחזית שלי היא לא תחזית פוליטית, היא יותר שאיפה אישית. אני רוצה שהוא יאוף לי כל הרוחות.